היום השיעור שלנו בנושא קמץ קטן. הזכרנו בשבועות הקודמים שיש לנו 10 תנועות, 5 גדולות ו5 קטנות. תנועות זה הניקוד, והזכרנו בתוכם את הקמץ קטן או קמץ חטוף, כמו שנקרא בדרך כלל בפי הראשונים וגם האחרונים, שהוא תולדת החולם. החולם החסר והמלא עם תנועות גדולות, וקמץ קטן הוא תנועה קטנה. עכשיו, אנחנו למעשה ברוב ככל הספרים שהיו לפחות עד לפני 20-30 שנה, אותו קמץ היה מסומן אותו דבר. גם הקמץ גדול שקוראים וגם הקמץ קטן שקוראים לא היה ביניהם צורת הבחנה. אנחנו צריכים להכיר את הכללים כדי לדעת איך להבדיל ולהבחין ביניהם. היום, אני כבר נגלה מהסוף, מההתחלה נגלה את הסוף, שהיום הסידורים הקלו על המתפלל וגם על החומשים הקלו על הקורא, לסימנו את הקמץ קטן גדול יותר או שמן יותר או ארוך יותר, כדי שהקורא ידע שזה קמץ משונה, שלא קוראים אותו כמו פתח, אלא צריך לקרוא אותו או כמו חולם. בסדר, אז זה חשוב לדעת, כמו שגם עשו בשבא נע, שסימנו אותו שתי קוביות מרובעות או שני עיגולים גדולים, שהקורא לא יתבלבל. אז אנחנו עכשיו מתייחסים לכללים של שבנה, של קמץ קטן, כדי להבחין, גם כי יש הרבה ספרים שעדיין לא סימנו, וגם אם סימנו אנחנו רוצים לדעת באמת למה ואת הכללים. נגיד רק בתמצית, שהרבה פעמים זה לא תמיד ידוע, הקמץ קטן הוא תולד את החולם, החסר אמרנו, זה בא בגלל שהוא במקורו היה חולם, אז עכשיו זה נהיה קמץ קטן. למשל אתה אומר אוזן, אז זה חולם, אוזנך, אז זה נהיה קמץ קטן. בסדר, זאת אומרת, בגלל שהוא היה... לא, אז זהו, עכשיו, קמץ קטן זה סוג הקמץ שהוא לפני שבא. אז בוא לא נגיד את זה, כי אני גם עצמי לא אסתדר עם זה, כי זה לא מסתדר לי עם כל המילים. למה תמיד זה... אז נגיד את הכללים, בסדר, נגיד את הכללים. אז יש לנו בלשון הקודש שני סוגי קמץ. יש קמץ רחב, קמץ גדול, מה שאנחנו קוראים שהוא תנועה גדולה. קמץ רחב זה קמץ גדול שקוראים כמו פתח. הפתח תנועה קטנה, הקמץ גדול הוא תנועה גדולה, זה רוב ככל הפעמים שקוראים את זה קמץ. הקמץ חטוף או קמץ קטן, זה קוראים את זה כי הוא תנועה קטנה, קוראים לו קמץ קטן. למשל, המילה הכי נפוצה בקמץ קטן היא קול, מצוין, קול. יש גם קול בחולם, אבל כשהקול לא בחולם, אז זה קמץ קטן קוראים את זה. בסדר, אז הבנו, קמץ גדול קוראים את זה קמץ קטן קוראים אז אנחנו רוצים לדעת מה הכללים. אז יש 4 או 5 כללים שעל פיהם נדע, נזכור אותם, זה לא כל כך קשה. הכלל הראשון, קמץ שבא לפני דגש. אם אחרי הקמץ יש דגש, בעוד שאחרי הקמץ דגש, אז הקמץ הזה הוא קמץ קטן. למשל יש לנו בתפילה, חוננו ועננו, אז נכון, בנון של חוננו יש דגש, אז הקמץ שבחטא הוא קמץ קטן. עוד דוגמה, שהוא הזכיר עוזי וזמרתיה, עוזי, גם כן העין בקמץ קטן, כיוון שבזין יש דגש, אז אתה יודע שהקמץ שלפניו הוא קמץ קטן. השבוע נקרא רוני ושמחי בציון בהפטרה של חנוכה, רוני, אז יש קמץ ברש, אבל זה קמץ קטן. כיוון שבנון יש דגש, אז הרש בקמץ קטן. אורות אלים, לא מאדמים, אלא מאודמים, כי יש דגש בדלת, אז האלף בקמץ קטן. הסימנים לא מתאימים לחנוכה, או בסימני חשמנח. אז בסידור הוא הביא סימן חשמנח, בוא נראה איך זה מסתדר אצלנו. אנחנו עכשיו בדגש. לא, הוא... בסדר. הוא מביא שם דגש. חשמנח, איך זה דגש? חזק. זה ודאי חזק, זה חייב להיות דגש חזק. בסדר, אפשר מי שסימנים או סימן אחר. אז הוא אומר, לפני דגש חזק, כי אין לפני דגש קל. בסדר, אז זה תמיד, יש אולי. לא, אין לפני דגש קל. טוב, קמץ שלפני דגש הוא קמץ קטן. בסדר? עכשיו, יש לנו איך יש קדשים ולפעמים קודשים? אז אם התחלנו עם זה,
שהקמץ הוא תולד את החולם החסר, היה צריך להיות קודשים. אז במילה קודשים יש לנו שני מצבים, אם זה עם ה' הידיעה או בלי ה' הידיעה. אז הקודשים, אז זה הכלל שעוד לא אמרנו, שאם יש חטף קמץ, זאת אומרת באות קמץ עם שווה ביחד, זה גם כן קוראים אותו כמו קמץ קטן, כמו אונייה, אז זה באלף חטף קמץ, או כדוגמה שהזכרת, הקודשים יש בקוף חטף קמץ, או קודם אבונה דבישמיה בקדיש, אז יש לנו בקוף חטף קמץ, קוראים את זה כמו קמץ קטן, כמו חולם, שזה קודם ברשותכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בסדר, אז בואו נגיע לכללים. אז בלי ה' הידיעה זה קדשים. גם בזה יש שם דעות שחולקים, אבל למעשה ככה מסורת הספרדים. אז בואו נגיע לכללים האלו, יש לנו זמן היום, נגיד את כל הכללים, ובזה שנקיף את כל הנושא, ואם יש שאלות, נוכל לעשות. אז אתה אמרת, דגש, קמת לפני דגש, מאוד דמים, מעשה ידי אומן, גם כן יש דגש במם, אומן, כוללו תפילות דוד בן ישי, אז זה למעשה זה קמץ קטן. נכון שבסידור בתהילים יש מצליח, הם הביאו שיש ספרים שאין דגש בלמד, וזה כלו, אז בסדר, מי שרוצה להגיד גם כלו או כוללו, אמורים להגיד פעמיים. בפשט שזה כוללו ברוב ככל הספרים המדויקים יש דגש בלמד, בתהילים לא זוכר, פרק משהו, כוללו איזה מ"א אולי, לא זוכר, זה סוף מ"א יכול להיות. אז שם אומרים כוללו תפילות, מי שאתה מגיד פעמיים, יגיד פעמיים. כי יש לה גם כלו, כי הטוב כאילו חלו רחמך, זה אותו משמעות. בסדר? כוסו הרים צילה, גם כן להכיר את המילה הזאת שבתהילים עין ח' נדמה לי. שם זה גם יש דגש בסמך. בסדר, הכלל הראשון מובן, קמץ לפני דגש. מקשיבים, יהיה מבחן עוד מעט. הכלל השני, קמץ לפני שווה. רגע, פה אני חייב לציין הערה. סוף עין ב'. סוף עין ב', כוללו תפילות דוד בן ישי. סוף עין, ברוך השם לעולם ונאמן. טוב. סוף עין ב', יפה. מה קורה לגבי הערה קטנה, שאם הטעם מלעיל, זאת אומרת, הטעם נמצא בקמץ, אז הוא קמץ גדול, אפילו שהוא לפני דגש, לא יהיה קמץ קטן, כמו למה, יש דגש במם, אבל לא אומרים לא מה, כיוון שהטעם נמצא בלמד, אז לעולם לא יהיה טעם על קמץ קטן. אין טעם בקמץ קטן, טעם אמיתי, אף פעם לא יהיה בו טעם. לכן אם אתה רואה למה, שמה, אז אתה יודע שזה קמץ גדול. בסדר? אמרנו. גם למה? למה זה בלי דגש. למה, עם דגש, למה בלי דגש. הלאה, כלל שני, קמץ לפני שווה. מה זה לדוגמה? או האובניים. אז יש באלף קמץ, אבל כיוון שהבט בשווה, אז זה קמץ קטן, האובניים. חוכמה, זה קמץ. כדור לעומר, זוכרים את זה, כן? וזה היה. אז לא כדר לעומר, כדור לעומר, קמץ לפני שווה, אז אומרים אותו קמץ קטן. בפרשת לך לך. קורבן, כמובן, קורבן, קוף קמץ זה קמץ קטן לפני שווה. הסולעם, בסדר? סולעם גם כן בפרשת, גם בשמיני וגם בראי לכאורה. יש שם קמץ לפני שווה, זה קמץ קטן, הסולעם. וכאן אני רק לציין שכשהקמץ הוא ממש סמוך לשווה, ואין על הקמץ לא טעם ולא מעמיד. אבל אם יש על טעם או מעמיד, הוא כאילו מנתק אותך מהשווה, ואז זה קמץ גדול. למשל? לא, זה קמץ רגיל. קמץ גדול זה נהיה. למשל, ונעתנו. ונעתנו, אז לה גריש. אז לה בנון וגריש בנון השנייה. אז כיוון שהטעם נמצא בקמץ, אז הוא קמץ גדול. אז לא, ונותנו אלא ונעתנו. אותו דבר גם כן, המהרה יש קמץ באלף, אבל כיוון שמעמיד, אז הקמץ הוא קמץ גדול. כי אין מעמיד, בקמץ קטן אין מעמיד. לא, אתה מסתכל בחומש. איפה הוא בא, המעמיד? אני קבע אותו. יפה. לא, מה שקיים בחומש קיים. למשה מסיני, לא. מה קדם למי? שניהם ביחד ניתנו. כולם לרועי אחד אם ניתנו. אז כל זה מסורת, כל התארים? זה לא נגלו את זה בהתאם לכללי הניקוד? הכל בא ביחד. פשט הגמרא יוצא שהכל ביחד. תראה כתוב גם במגילה
ג' דור עבר גם הניקוד, הכל, פשט הגמרא יוצא כתוב, הכל למשה מסיני, פסקי טעמים וכו'. כל הניקוד זה בא ביחד כבר מסודר, מתוקן לך, עם המעמיד, עם הכל. הניקוד אבל בא לא, הניקוד הטבריאני, היה ניקוד טעם העליון, שינו רק את הצורות ואת המיקום. היה ניקוד עליון, היה ניקוד תחתון, אבל למעשה הניקוד שקיים היום זה הניקוד שככה קוראים לזה. ספר תורה לא היו מנוקדים. את הספר תורה ואת הניקוד או שידעו בעל פה או שהיה להם בחומשים רגילים שבכתב יד את הניקוד והכל. והקריב יכתיב. קריב וכתיב, גם כן זה במסורת, ודאי. שחייב לקרוא לפי הקריב, לא לפי הכתיב. אנחנו מקבלים את התורה, זה התורה שלנו וזה מה שאנחנו לומדים ומה שאני מסביר. השתבח שמו. ביאמרו יש הלאה. הלאה יש קמץ בהי, וזה לפני שווה, אבל לא אומרים הולאה, זה קמץ גדול נשאר. למה? כיוון שהטעם נמצא בהי, זה מלעיל, אז זה קמץ גדול. הלאה ולא הולאה. אסנת או אסנת? אז הרבה, נכון, מצוין. אנחנו יודעים שהרבה קוראים אסנת. אז אין לי בעיה, אם ההורים החליטו לקרוא לילדה אסנת, אז אפשר לקרוא לה אסנת. אבל אם אתה מדבר על החומש, אז זה אסנת, בפטיפרה, זה כיוון זה, איך אני יודע, זה קמץ גדול? כי יש שם מעמיד על האלף, וזה, אפילו שזה לפני שווה, כיוון שזה עם מעמיד, אז זה קמץ גדול. אסנת, אותו דבר גם, צפנת פענח. באותו פסוק. ויקרא לו פרעה, כתוב צפנת פענח, ויתן לו את הסנת. הצפנת והסנת, צפנת שניהם בכן קמץ גדול. בסדר? בסדר, כללים פשוטים, אתה רואה אותם גם שם בסידור, איש מצליח, וגם אצלי בספרים. יש את המעמיד, הכוונה שהוא מפריד אותו בין... הוא כאילו מפריד בין הקמץ לשווה, מבטל את ההתנגשות שגורמת לקמץ קטן. את הכלל. ככה נקרא לזה, כן. זאת אומרת, קמץ ואחריו שווה נח. מה זה שווה נח? ולא נח? אז למה להגיד שווה נח או לא נח? שווה. שווה, כן. עכשיו, גם יכול להיות שווה נע. יכול להיות גם שווה נע. אבל שווה נח זה רק אם יש דגש. אז אם יש דגש, נעלת בעוזך אל נווה קודשך, בעוזך, הנה, זה שווה נע. וזה גם קמץ, הנה, זה קמץ קטן. זאת אומרת, זה לא חייב להיות שווה נח. יכול להיות שווה נע גם כן, ובכל זאת זה קמץ קטן. אם זה דגש, אז בוא נגיד שווה, לא, אתה אומר שווה נע, או לפני זה אומר קמץ, דגש חזק, אתה קצת מכביד על הלומד. כאילו להתחיל עכשיו לחשוב זה דגש קל, דגש חזק, זה לא, תמיד להכיל קמץ קטן. אם יש דגש זה דגש חזק, אין מה להתלבט. בסדר? מה אמרנו? קמץ לפני שווה, אם יש, אין ביניהם טעם ומעמיד, זה קמץ קטן, אם יש ביניהם טעם ומעמיד, אז זה קמץ גדול. מעמיד זה הראשון. קו קטן שמופיע... מוריש הפוכה? זה שופר הולך. זה שופר הולך. זה גם, אותו דבר, זה גם נכון. גם זה גם נכון. זה שופר הולך, אבל גם הוא, לפעמים הוא בא במקום מעמיד. נגיד, ואהבת, אז יש באלף שופר הולך. למה? תלוי, אם יש שני טעמים, זקף קטון במילה, ולפני זה יש מעמיד, אז אם זה האות הראשונה, אז יש מעמיד. אם זה אות השנייה והלאה, שופר הולך. נגיד, ואהבת, אז האלף היא אות השנייה, אז זה שופר הולך. נגיד, והאדמה, לא תיתן, כן? שתיתן יבולה. והאדמה, אז שופר הולך. אבל לדוגמה בפסוק של למען ירבו, על האדמה, אז שם גם מזקף קטון באדמה, אבל שם לא והאדמה, שם כתוב האדמה, אז האות הראשונה, אז יש מעמיד. זאת אומרת, זה כאילו, השופר הולך, הוא טעם שהוא בא, אין לו ניגון אישי, הוא בא על חסד גדול, השופר הולך, תדעו בא. שהייה קלה. כן, הרעיון הוא שהניגון של השופר הולך מתחבר לטעם שאחריו. דוגמה, שופר הולך זרקה, אז הוא מתחיל את הזרקה כבר בשופר הולך. שופר הולך פזר גדול, שופר הולך תלשן. אז הוא כאילו ממי צריך עזרה, נותן לו יד, ואז הוא הולך איתו במנגינה שלו. אז אם זה זקף קטון, אז אם יש מעמיד באות הראשונה, אז אין לו מקום, אין לו קרש קפיצה להתחיל לנגן. אבל לפחות שתי אותיות,
ואהבת, הוא יכול להתקדם עם זה. זה בכללי המוסיקה, דברים מאוד עדינים, שגם אני לא יודע, אבל זה מה שהביאו המפרשים, שיש בכללי הטעמים הרבה דברים מוסיקליים, שיקולים מוסיקליים שגרמו לטעמים להשתנות, אם זה באות הראשונה, באות השנייה, אחרי תרסה למשל, תיבות תמיד או אזלה גריש או קדמה המשרת, שזה למעשה גם אזלה גריש זה גם אזלה זה הקדמה המשרת וכולי, כל מיני כללים כאלו, וכמובן באופן כללי שתמיד לפני אתנח אם יש עוד מילה עושים תרחה או לפני סוף פסוק, אלא אם כן זה מילה בודדת שזה גם נדיר וכולי, מי משרת את מי מתאים, יש טעמים שלעולם הם לא ייפגשו כי מבחינה מוסיקלית זה לא מסתדר בכלל, כן, אז אף פעם לא תמצא. זקף גדול למשל, אין לו משרתים. הוא תמיד יבוא אחרי טעם מפסיק, יש לו כבוד. אז ככולי. הוא תורן. מצדק, כמו תורן, הניגון שלו גבוה, והוא לבם, אל תעזרו לי. אבל רוב הטעמים צריכים עזרה. אז נגיד, לקטעים שהזכרנו, שופר הולך. פשטה, הוא עושה את השופר מהופך. עוזר לו. זה... כל אחד, לתרחה יש לו את המעריך. הנשימות של הבן אדם. מצוין. אז אתה, לפי זה אתה יודע לנגן. בספר הזה, בעזרת השם יש שם פרק ארוך מאוד, על כל הכללי, לא כל מה שבדיוק כמו שאמרתי עכשיו, אבל הוא אומר לך איך אתה מתמרן בין הטעמים המפסיקים לדעת לנגן נכון. כי לפעמים יש לך, נגיד, תביר ואחריו תרחה. ואתה לא מבין את המשמעות, איפה לעצור יותר, כדי שהמשמעות לא תשתנה. כי לפעמים כשאתה עוצר זה משנה את המשמעות. אתה צריך לדעת, אם זה תרחה ותביר, אז בתביר אתה עוצר טיפה יותר בתרחה יותר מהתביר. אם יש לך נגיד תרחה, זקף קטון, ואחרי זה תרחה, אתה עוצר בזקף קטון יותר מהתרחה. או כל מיני כללים כאלו שאתה צריך לדעת ולפי זה. יש פה גם שאלות ברב פסוקים. אז אחרי שאומר לך את הכלל, מביא לך פסוק. מה המשמעות של הפסוק? לפי הכללים שלמדנו. אתה צריך להחליט. שיעורי בית כאילו. כל כמה סעיפים, שאלו אותך 2, 3 שאלות, מה המשמעות? יש תשובות עליהן? לא, נקרא בסוד, שהילדים לא ישמעו, אני לא עזבתי את זה ככה, יש בסוף הספר קטע שנקרא דבר אל המורה, כן? זה הילד לא אמור להסתכל בזה, אבל שלא יהיה פדיחה למורה בכיתה. הילדים יגיעו לזה לפני המורה, אז גיליתי פה דברים שממש קשים, אני מגלה למורה ברמז, כאילו ש... אבל אומר לפעמים, הוא קלט מה התשובה. אז זהו, כן, אבל זה רואים באותיות קטנות, זה לא... כן, באותיות קטנות, מגלה לו קצת פה ושם, על כמה רמזים. בסדר, אז יש פה, זה מאוד מעניין. למעשה כל התורה, יש המון כללים בטעמים, השתדלנו להוריד את הכל, להפשיט אותם לילד עד כמה שאפשר שידע, כמובן לא להסתבך איתו, כמו שצריך לקרוא נכון ואיך להבדיל במשמעות של ההפסקות. בסדר, אנחנו היינו קמץ קטן, 7:30, אז אנחנו עכשיו לגבי, אמרנו כלל שני, קמץ שלפני שווה. מצוין, שני כללים כבר יש לנו, בסוף ננסה גם לאחד את כל הכללים, קמץ לפני דגש, קמץ לפני שווה, דרך אגב, הרבה לא מכירים את הפסוק, לב יודע, הרבה אומרים מרת נפשו לא, מורת נפשו. מה מורת? כי יש דגש ברש, זה דבר נדיר, אין דגש ברש בדרך כלל, יש לנו בכל התנ"ך אולי 15 פעמים כזה דבר. מורת רוח. מורת רוח שם זה חולם. מורת רוח, שם זה גם מלאל בכלל. מורת רוח, כן, ותהיינה מורת רוח להתרגל לבקה. אבל לב יודע מורת נפשו, זה קמץ קטן כי יש לפני דגש. כמו לשורך, רפותי לשורך ושיקוי לעצמותיך, בתורה הקדושה ישתבח שמו. לשורך, לטבור. ויש לנו עוד מילים, בלי קשר לקמץ קטן, שיש דגש ברש, כמו... שורך, שוררך גנסר, כמו זה טבור. דווקא דגש ברש יש לנו שראשי נמלטל, דגש ברש. בעבור הרעימה, יש דגש ברש, נכון? שמה, שהיא צערה אותה לשם שמיים, רצה שהיא תתפלל, פנינה, צערה את חנה, כדי שתתפלל, אבל, סליחה, צערנו שהיא נענשה על זה. אז גם אדם, גם לשם שמיים, לא לצייר את השני. רצה לגרום לה להתפלל, שיהיה לה ילדים. בטעמים האשכנזים, סתם דוגמה, גם שומרים על אחידות, כמו שאתה אומר, בספרדית עכשיו,
גם להם יש את לא יבוא לפני מה, לא יבוא. הטעמים קיימים בחומש, אותו דבר אצל כולם. הניגון, הניגון. כן, הניגון ודאי, כן. גם הניגון הוא מסודר, קצבי, גם לאשכנזים, גם לספרדים, גם מרוקאים. אשכנזים גם הקמץ הרגיל לא יכול... לא, זה לגבי עכשיו היגוי. ההיגוי, בעברה אשכנזית, הקם באמת נכון, בעברה אשכנזית וגם התימנית, לא מבדילים בין קמץ קטן לגדול, או קוראים אותם או, את שניהם או, רק צריך להבדיל, נפקא מינה השווה שאחרי זה אם הוא שוונה או לא, אחרי קמץ קטן בדרך כלל זה שוונח, ואחרי קמץ גדול בדרך כלל שוונה. הלאה, הכלל הבא, כלל שלישי, מילה שיש לה מקף למילה הבאה, מילה שהיא מסתיימת בקמץ, ואחרי זה יש מקף, מחבר אותך למילה הבאה, אז זה קמץ קטן. למשל, המילה קול, תראו, שימו לב, כל פעם שכתוב קול וקמץ, אז יש מקף למילה הבאה, בכל לבביך, בכל הבארות, כל הנערים, וכו' לכל, תמיד יש, זה מחבר אותך למילה הבאה, אז לכן זה קמץ קטן. למה בנשמת כל חי יש... בנשמת כל חי יש דבר מעניין שכתוב, קל עצמותי, שם מופיע קול, בתהילים, ובלי מקף. אז זה כתוב גם בספרי המדקדקים, מביא את זה גם המנחת שי במקום, וגם לחם הביקורים, הביאו מסורה שאומרת שזה קמץ גדול. הסבר לא נתנו לנו למה זה קמץ גדול, להגיד קל. יש פרופסורים שעשו פה איזה פלפול, ולפי דעתם גם פה צריך להגיד כל עצמותי תאמרנה. הם טוענים שיש בתהילים צירוף טעמים מסוים שהוא תחליף לקמץ, ידוע לנו כזה דבר בעולה ויורד, אבל הם טוענים שגם פה, אז לא יודע, אם הפרופסורים ישנו את ההלכה, לא נראה לי, אז אנחנו נגיד את זה עדיין בקמץ גדול, קל עצמותיי, כמו שכתבו גם המסורה הגדולה, המסורה הקטנה, המדקדקים, קל עצמותיי, תקבל את זה כאמת. מה זה קל אבל? מה זה המילה הזאת? אני אומרת, אין לי פירוש להסביר, מתכוונים לכל, ללא ספק, מתכוונים לכל, אז זה בא להגיד לך שלפעמים אתה מקיים את התורה גם כשאני לא מבין, בסדר, זה רצון השם. למה? זה רצון השם. למה? כתוב, אילו היינו נותן בקור טוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד פני ריח, וואו, איזה ריח יהיה, שים טיפת דבש, הקטורת יוצא משהו עולמי. למה אין מערבין בדבש? נו, אז למה באמת? לפני שהתורה אמרה, זה לא דבש, לא, אז לא, זהו, תורה אמרה, וזהו זה. מה זה ברוחבם עמל בערבים? רובם, אולי זה רוב. רוב החיים סתם אדם מתקשקש בדברים מיותרים. עמל וערבין, זה כמו רובם, זה משתנה. ההיא נכנסת, יש אותיות כאלו, לא יודע, ככה זה. זה המשמעות. רובם זה הרוב שלהם, כמו בו שמע, לפעמים ההיא נכנסת באמצע. רב זה פתח, כבר אני לא יודע איזה כמה, פתח נהיה קמץ קטן, לא נראה לי. עכשיו לא פה שם, השאל שלו טובות, בוא נסתכל כללים. כן, אז אמרנו קמץ. חנון ורחום השם, ערך אפיים וגדול חסד. הרבה שמעתי בילדותי יותר, אומרים וגדל חסד. איך אתם אומרים? ערך אפיים וגדול חסד. למה? כי הסידורים כבר סימנו לך את זה. אבל בכלל, שאתה רואה את זה קמץ, שהוא יש מקף, וגדול. חנון ורחום השם, ערך אפיים וגדול חסד. וגדול, יש מקף שמה, אז לא וגדל חסד, אלא וגדול חסד, קמץ קטן. אל תזכור לנו עוונות ראשונים, לא תזכר לנו, תזכור לנו. השם ישמור צאתך ובואך, אם תסתכלו שם ישמור, יש קמץ במם. איך זה? אז לא אומרים ישמור, כי עוד פעם המקף מחובר, ישמור צאתך, זה מחובר ולכן קוראים את זה בקמץ קטן. יש לנו בכי תישא, באותו פסוק פעמיים, מור דרור 500, בקינמון בסם מחציתו 50 ו200. מור דרור, זה כתוב מר כאילו, אבל יש מקף, אז זה מור. בקינמון בסם גם יש מקף, אז קינמן כתוב קמץ, אבל קוראים קינמון בסם. בסדר? אז בקיצור, הכלל קמץ לפני מקף, זה קמץ קטן. רק פה אני חייב להגיד שזה דווקא אם אחרי הקמץ
יש אות שנשמעת במבטא, אות ששומעים אותה, שאומרים אותה. איזה אות לא אומרים אחרי קמץ? ה' או א'. אם יש ה' או א' אחרי קמץ, אז זה לא קמץ קטן. למשל, מקרא קודש יהיה לכם. מקרא קודש יש מקף, אבל כיוון אז לא אומרים מקרוא קודש. מקרא זה הרי קמץ, אבל כיוון זה א' וה' זה לא אות שנשמעת. כאילו בוא נגיד שזה אותו רעיון של הקמץ לפני שווה. כן, אמרנו כדור לעומר, או אמרנו אובניים, חוכמה, קורבן, גם פה שאתה אומר, ישמור צאתך, הקמץ הוא לפני שווה. כי אם המילה נגמרת בשווה, ואחרי זה יש מקף, אתה מתייחס לשתי המילים כמילה אחת ארוכה, ואז האות הזאת שנשמעת, היא כאילו בשווה, והקמץ. אבל האלף שלא נשמעת, אז אין לך פה אות שבשווה נח. אז א' וה' לא. או לדוגמה, נגדנה לכל עמו, היום בהלל אמרנו. נגדנה יש מקף. אז הקמץ שבדלת הוא קמץ גדול, לא רואים נגדונה, כי הה' היא לא נחשבת כאות של, זה לא תקף הכלל הזה אם האות היא ה' או א'. גם כף סופית עם קמץ. עכשיו גם כף סופית עם קמץ, באמת נכון, אז גם לא יהיה. נגיד לחנה איתי על מקום אחר, בבלק. לחנה, לך, זה כמו, המילה לך יש לה שתי משמעות, יש לך, לי ולך, ויש לך, תלך מפה. אז בדרך כלל לך, שתלך, לך איתנו זה עם ה', או לך דודי, בוא תלך. ולך לי ולך בדרך כלל זה בלי ה', אבל יש חריגים. נגיד שאמר בלעם, אמר בלק לבלעם, בלעם לבלק, לחנה איתי על מקום אחר, אז שם כתוב בלי ה', יעני לחנה, בוא נלך, אבל אמר לחנה זה רק לך, זה כאילו בדרש, זה בשבילך, אבל לא יצא מזה שום דבר, אין לך מה. מצד שני, שיצחק מברך את עשיו, מה אומר לו? ולך איפה מה יעשה בני? אומר, ברכתי את אחיך. ולך איפה מה יעשה בני? אז שם כתוב עם כאילו, פשט זה לך, מה אני אעשה? אבל לך, הוא רמז לו, אתה יכול ללכת כבר. אין מה, ולך איפה מה יעשה בני? לך, אבל לך, אתה יכול ללכת, אין מה. כן, הוא רמז לו בהי, שכאילו זה. אז חריגים, לפעמים סודות בתוך הזה. אז מה שאמרת נכון, אם כתוב לך, לא משנה מה המשמעות, אם זה עם ה' צריך להיות או לא, בכל מקרה קוראים את זה אותו דבר, אז גם זה לא עושה, לחנה איתי, אז לא אומרים לכו, כי זה כמו ה' אחרי זה. או לדוגמה, בפרשה קראנו, נקרא בשבת, קראנו בשבת. ועשית נא עמדי חסד, מה חסד? מה אמר יוסף לשר משקים, נכון? כן, לשר משקים. אמר לו, שר האופים תלו, נכון, זה לא יתבלבל. אמר לשר משקים, ועשית נא עמדי חסד, ועשית נא יש מקף. עשית, זה נגמר בתא, עם קמץ, ושאחרי זה מיד מקף. אבל כיוון שאין אות אחרי התף, זה כאילו שיש ה' נסתרת, אז זה לא קמץ קטן. בסדר? יפה, הערה נכונה וחשובה. בסדר, קטן, בסדר. לחנה אמרנו, בסדר, זה כלל הזה ברור, אם יש מקף, זה עושה איזה קמץ קטן, ובתנאי שזה לא א' ולא ה' או אות תחליף. זה דווקא אות שנשמעת, זה הכלל השלישי. כלל הרביעי, הוא יותר מוכר לנו מבחינת זה מה שהתכוון שם, אני אחזור אליו. אם יש, נקרא לזה ככה, וו החיבור, או וו ההיפוך, לא משנה איך שתקרא לזה, ואחרי זה יש שני קמצים, והקמץ הטעם מליל, בפועל, מדובר על פועל. אני אגיד את הדוגמאות ואחרי זה נחזור על הכלל. ותקום, וישוב, ויהום, ויגוז, ויעמוד, ויקום, כל אלו זה קמץ, השני הוא קמץ קטן. אז הכלל, אם יש מילת פועל שמתחילה בוו, ואחרי זה שני קמצים, אז זה קמץ, הקמץ השני קמץ קטן. אז לכן, מה שהתכוונו אצלך הוא הלך. שם חשמנח, בסידור שהוא הביא, זה יותר קשה שם להבין את זה. כי שם, הוא התכוון שם לכפולים, הכף זה כפולים, אחרי עין וו, אז עין וו זה, הוו זה עין וו, זאת אומרת, בואו לא נסבך את העניין.
אני אגיד את הכלל ואחרי זה אם יש צורך אני ירד לכללים, גם מסדר לי בראש. לא תכננתי להגיד את זה. אז אני אומר ככה עוד פעם, אם אתם רואים את המילה ו', שני קמצים בפועל, אז זה השני קמץ קטן. אז אתה אומר, ונסוב את הר סיר, לא ונסב, וישוב הים לפנות עבר, לא וישב, ויהום את מחנה מצרים בבשלח, לא ויהם, ויגוז סלבים, כן? ויגוז, אז זה השני קמץ קטן. אין יוצא מן הכלל? לא, אין יוצא מהכלל, יש לך דבר אחר. אם זה יגיד לא פועל, אתה אומר בשר וחלב, גם פה זה ו' עם שני קמצים, אתה לא אומר. וחלוב, נכון, כי זה לא פועל. או אברהם זה גם שני קמצים, כמו כל שני קמצים זה קמץ קטן, לא. רק בפועל עם ו'. עכשיו למה? זה בשני כללים, שזה התוצאה. ההסבר לזה הוא בשורש שאם האות האמצעית של השורש היא ו'. זה נקרא נחי עין ו', אז זה הנון, חשמנח, נון, נחי עין ו', כל פועל הוא 3 אותיות בדרך כלל, אז לאות הראשונה קוראים פי הפועל, לאות השנייה קוראים עין הפועל, ולאות השלישית קוראים למד הפועל. אז זה עוזר לך, כשאני אומר לך על דוגמה גזרת פי נון, פי נון, אז זאת אומרת שהאות הראשונה מהשורש פי הפועל היא נון, נפל, או כן, נשר, אז אתה אומר, אז לפעמים אתה אומר ליפול. אני אומר לך, נחי למד ה', מה זה למד ה'? למד זה האות השלישית? אז היא ה', כמו בנה, עשה, קנה, שהיא לא נשמעת, נחי למד ה', או נחי עין ו', מה זה עין ו'? שהעין הפועל, האות האמצעית היא ו', כמו קום, שוב, רוץ, או נחי עין יוד, שיט, שים, אז זה ככה מדקדקים ונותנים סימן, זה קשה קל להגיד. חסרי פינון, אמרת כן? פינון, אז עכשיו, אם זה עין ו', זאת אומרת, בקיצור, פעלים שהאות האמצעית שלהם היא ו', אז התופעה הזאת קורית שם, כמו קום, ותקום, ויקום, או ונקום, משוב, וישוב, גוז יש לנו 2, מגוז, ויגוז סלבים, אז ויגוז זה משמעות, אז יפה, זה עוד מעט נגיד, אז שם יש ויגוז, זה מגוז מה שאמרת, זה נמצא באיוב, ויש לנו עוד בכפולים, הכף של חשמנח שהזכרת זה כפולים. מה זה כפולים? שעות השנייה והשלישית של השורש זהות, כמו סבב, אז זה סמך בית בית, אז אתה אומר ויסוב, ונסוב, ויסוב, אם שתי אותיות זהות, השתי אותיות זה נקרא כפולים, ששתי אותיות השורש זהות, אז גם זה קמץ קטן, ויסוב, או גזז, ויגוז, משמעות של לגזוז, זה גם כן קמץ קטן, או איפה עוד יש לנו כפולים, המם, ויהום את מחנה מצרים, מה יש כפולים? רנן זה גם, וירון, אם יש דברים כאלה, או רוני, זה גם מאותו משפחה. אז זה כפולים. אבל לא משנה, גם אם לא נדע, זה אנחנו רואים פועל מתחיל בו', ואחרי זה שני קמצים, הקמץ השני הוא קמץ קטן. בסדר? אז עכשיו בואו נסכם, למעשה למדנו 4 כללים, אז ננסה לאחד אותם. מה אמרנו? בואו נתחיל עם 3 הכללים האחרונים. אמרנו בכלל ב' ג' ד', אני מציץ ברשותכם, קמץ לפני שווה, קמץ לפני מקף, וקמץ שני. אז זאת אומרת, הכלל יגיד ככה, קמץ שלפני עוד שנשמעת, בשווה נח, והטעם לא נמצא בקמץ, זה קמץ קטן. אז קמץ לפני שווה, אובניים, קורבן, חוכמה, קמץ לפני שווה. מקף זה גם כאילו לפני שווה. אם אמרנו תזכור לנו, הוא גדול חסד, כי נמון בסם, בכל לבבך, זה גם קמץ לפני שווה. לא כותבים שווה, כי זה סוף מילה. אבל המקף עושה לך את זה סוף המילה, זה קמץ קטן. למה לא נגיד לו לעולמי עולמיה? אומרים לו לעלמי עולמיה בקדיש. נכון, כבר אני אגיע לזה. רק נגמור פה את הצירוף. כשאני אומר ותקום או ויקום, אז הקמץ בקוף, הטעם לא נמצא בו, הטעם נמצא במלעיל, בתף. ותקום, אז הקוף הוא קמץ לפני שווה כאילו,
בלי שהטעם נמצא בו, אז זה קמץ קטן. אם אתם אברהם, בהי יש קמץ, אבל לפני שווה, לפני המם סופית כאילו, אבל זה קמץ שיש בו טעם. אברהם, הטעם בסוף המילה מלרע, אז זה קמץ גדול, כי אין טעם בקמץ קטן. אבל אם זה מלעיל, כמו ותקום, ויסוב, ונשוב, כל אלו זה קמץ קטן, כי הטעם נמצא לפני כן. ואז הקמץ הוא בלי טעם, וזה קמץ קטן. בסדר? אז הכנסנו גם את הכלל הזה, ולמעשה, גם הכלל שקמץ לפני דגש, אפשר להכניס אותו. כי דגש, כמו שאומר דגש חזק, הוא כמו עוד כפולה. זאת אומרת, עוזי, זה כמו עוז זי. עוז זי. אז כאילו, זה גם קמץ לפני שווה. דגש משלים. לא משנה אם דגש משלים או דגש תבניתי, בכל מקרה זה קמץ לפני דגש, והדגש, ואז הדגש הוא דגש כפלן, שהוא עושה כאילו, העוד נשמעת פעם, עוז זי, לא אומרים עוז זי, כן, אומרים עוז זי, ואז זה כאילו קמץ לפני שווה, אז אפשר גם להכניס את זה. בסיכום, קמץ שאין לו טעם, והוא לפני עוד שכמו שווה נח, בין אם יש שווה בפועל או לא, זה קמץ קטן. בסדר, יש כאן לזכור את כל הכללים, ונתהיה מבחן, וואו, הגיע הזמן. אז נגיד את הכלל האחרון בקיצור, חטף קמץ, כמו צהריים, כן, יש ערבית, כן, עושים בערבית? כן, כן, בסדר? צהריים, לא צהריים, וגם לא צהריים, כמו שאומרים האקדמיה, בסדר? המסורת, כרגע דבר הדק ולחם הביקורים, וגם מסורת הספרדים. היום האקדמיה עושים מה שרוצים, ממציאים כללים, מביאים זה, לא כל דבר להיות פתים, מוסיפים יודים, וווים, תכתוב שאתה רוצה, משנים, מותר להגיד יושנת, הפקרות בלשון הקודש, אנחנו בואו נשמור על עצמנו, שלא לא נסחף. כן, כן, לברות בתורה, עזוב את הרחוב, ברחוב שעשו מה שרוצים. בבית המדרש נשאר עם הספרים של בית המדרש. אז זה צהריים, לא צהריים ולא צהריים. בצהריים, פרשת שבוע, מצוין. מהר לגאו לנו, הצורי והציפורים, זהורי חמה, קודם אבונה דבשמיה. הקודשים, מה שאמרת, אם זה עם הידיעה, זה קמץ חטוף, קמץ קטן. אבל אם אתה אומר, קדשים רגיל, זה קמץ גדול. שיבולים גם יש לנו בפרשה, זה גם חטף קמץ, קוראים את זה או כמו קמץ קטן. בסיכום יותר לנו 5 מילים לחמשת הכללים. וינוס הסולעם מכל הציפורים המאודמים. בסדר? משפט קל, וינוס הסולעם מכל הציפורים המאודמים. זה כתוב בספר. וינוס, אז זה הכלל ששני קמצים מפועל, אז הנון קמץ קטן. הסולעם זה קמץ לפני שווה, נכון בסמך? מצוין. מכל זה מקף. בכל כלל. הציפורים בפה יש חטף קמץ. אז זה זאת. המאודמים, האלף לפני דגש בדלת, זה הכלל החמישי. טוב, מבחן שעושים שבוע הבא לילדים, תבואו. מה עם לאלמן? עכשיו לאלמן היה, האמת שככה בתנ"ך מופיע עם מעמיד. גם בעלמה מופיע עם מעמיד בעין, וגם לעלמה עלמיה, לכן זה קמץ גדול. אבל בכל לא עושים את זה שוונה, לא אומרים בעלמה, תימנים כן אומרים בעלמה, לעלמה עלמיה, אבל אנחנו לא נגיד, מביא המנחת שי שם בדניאל פרק ו' פסוק א', על המילה דרייבש, שגם זה קמץ, שהמנהג שבארמית לא מניעים את השוואה אחרי תנועה גדולה. קצת, אחרי תנועה גדולה הם כן, לא מניעים את זה. לכן לעלמי עלמיה, דרייבש, לא מניעים. בסדר? תתפרקון ותשתזבון. לא תתפרקון ותשתזבון, זה גם נשמע קצת מוזר. בסדר? ברוך אדוני לעולם נאמן. ספרים מי שרוצה.